שלי, בפינה פה בעצם היה אז מגרש ריק והיום איפה שנמצא פה הדונלד קפה, פה הפינה פה היה האקדמיה קוטופקסי לפי מה שאמרו לי כאן אנשים שהכירו שעד לפני 3 שנים זה עוד היה פה עוד מקום פה ממש 2 מטר מהבית מלון שלי נראה לי מאוד מוכר אז החלטתי גם לצלם
Thank you.